זה לא הגיוני מה שאת עושה. את לא הגיוני בפנים. אני אעשה לך חיסור, איחור, הפרעה, ניקיון, ויהיה ציוד. די, חבר'ה. איזה חופרים אתם. עזבו שטויות, מנשה ומאיה, בואו תשמעו איזה פסוק מדהים מצאתי. פשוט טירוף. אתם לא מבינים את ה... די, אתה יכול בבקשה להיות בשקט? בבקשה. מאיה, די להתבכיין! עזבו שטויות, נו, בואו תשמעו את הפסוק. שנייה, זה מדהים. ואברהם ייקח את כלה ואת יצחק בנו. אתם מבינים איזה מדהים? לא, אני לא מבין. הוא לא לוקח סתם בן, הוא לוקח את בן שלו. זה פשוט מדהים. זה טירוף. זה מרגש. זה אכן מרגש. לא, אני עדיין לא מבין. וואי, איזה קבוצה של סטלנים. אתם לא מבינים מה שמעתי. יש דיבור על זה שרוצים להחזיר שטחים לעירוני ד'. זה טירוף, אנחנו לא מחזירים שטחים. איך הם יכולים לחשוב על זה בכלל? זה הארץ שלנו! אני אתן להם הפרעה, אני אקח להם את הציוד, אני אתן להם שיעורי בית. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. יהודי לא מגרש יהודי. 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 אתם שמעתם את החדשות? הם רוצים להחזיר שטחים לעירוני ד'. מה? זה אתם יודעים מה? זה באמת לא הגיוני. אתם יודעים, זה נורא מזכיר לי איזה שיר. זה לא הגיוני, זה לא אמיתי, אלוהי, הו יהודה ושומרון, הו. מרים! זוהרה! כפרה עלייך, מה נשמע? איך הייתה השבת? טוב, ברוך השם. איזה כיף. מר לוי. איפה סמל בית ספר? אין דבר כזה, עכשיו בוא איתי לסיבוב כפרה עליך. אין דברים כאלה. נורא ואיוש. כפרה עליך. ביי מרים, כפרה עליי. ביי, מאמי. אוי, זה מזכיר לי קטע שהיה לי עם זהורית בפולין. ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי. ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך ואומר לך בדמייך חיי. די, בבקשה תהיו בשקט. אני מתחננת. אני לא יכולה. די!